לרגע הזה מחכים פעם בארבע שנים. שנה שלמה, חבורה שלמה, יושבת, חושבת, מתכננת, איך תהיה הוועידה העולמית. והנה זה מגיע. עם מפקד הפתיחה של הוועידה י"ג. יצא לדרך. ברוכים הבאים לוועידת ההתחדשות של בני עקיבא. כל זמן ועת, את לאור, את לזנוע, את מלחמה, ואת שלום. לכל זמן, לכל זמן ועת, לכל זמן, לכל זמן. אנחנו בקק"ל מאמינים שלהביא את החבר'ה לפה, דווקא, בני עקיבא העולמי, ולהראות להם פרויקטים חדשים, זה מאוד יעזור לבני עקיבא לפתח מנהיגים. אבל הלילה, הלילה הזה, הבאים לפתיחת הוועידה י"ג של תנועת בני עקיבא העולמית.